איזה שקט. שלום לכולם, בואו נרים, בואו. אוקיי, שלום, ברוכים הבאים לתיאטרון הסטודיו, כיף שאתם פותחים את הסוף שבוע ככה איתנו בהפגנת תרבות. ואיזו תרבות. אתם הולכים להתאהב במחזה הזה שאני מניח שאתם לא מכירים, כי אני לא הכרתי אותו לפני, ואם אני לא הכרתי, אף אחד לא הכיר אותו. זה המדע. טוב, בסדר, חוץ מפניה כמובן. היחידה, צדיקה בסדום. ועוד בעלה. אז אתם בהחלט הולכים להתאהב במה שאתם הולכים לראות, אני מאוד מקווה, כי זאת קסם של הצגה. כתב אותה ז'אן ז'ירודו, וזאת קבוצה של חבר'ה צעירים שהתארגנה פעם ראשונה בסטודיו, זו קבוצה חדשה שלנו, שפשוט עשו קסם, כמו המחזה הזה. את הקסם הזה הם עשו בעזרתה האדיבה ובליוויה ובבימויה של דיצה כספי אלגר. ויש פה, הולכות להיות פה המון הפתעות בזמן הקרוב, אז יקונו. אני מבקש רק כמובן להשתיק את המכשירים הסלולריים, זה הזמן לעשות את זה עכשיו, אין מה לחפש שם בחוץ, באמת, תאמינו לי, אין. ומחר, אם אתם רוצים גם לבוא מחר, תוכלו לראות על הבמה, דווקא, את מיכל שפירא, שמגיעה אלינו לשיר את שירי אימי ויינהאוס, כי החודש אנחנו מציינים את חודש מותה, אז היא באה במיוחד בשביל לציין את זה עם שירים נפלאים שלה. ההצגה הזאת חוזרת פעם האחרונה במוצאי שבת, בשעה 8:30, אז אם התאהבתם כמונו, אתם מוזמנים בפעם האחרונה לחגיגה האחרונה של אונדין. גבירותיי ורבותיי, אונדין! תחזור. ממני לא תחזור. תחזור. תצא להישאר שם לנצח. נצח שלם יותר קצר משם. תחזור. It's
לי אוגוסט. הרשיתי לעצמי לאחסן את סוסי בהסמכה. הסוס, כפי שכל אחד יודע, הוא החלק החשוב ביותר של האביר. איך להבריש אותו, אני אדוני? מבריש אותו בעצמי. אני יכול לשבת. כן, כמובן, כמובן. תרגיש את עצמך בבית. איזו סערה. מאז הצהריים מחלחלים לי מים בצווארון של השריון. אולי כדאי שתסיר אותם. אוגוסט יקירי, האם אי פעם ראית סרטן מחליף את שריונו? אמרת ששמך הוא אוגוסט, נכון? כן, זאת אשתי, יוג'יני. צר אדון, אלה אינם שמות המתאימים לאבירים נודדים. אישה טובה. אין את יכולה לתאר לעצמך את אושרו של אביר נודד כשמזדמן לו ליפול עוד בשעת ארוחת הערב על אוגוסט ויוג'יני. לא התכוונו לאכול. אבל נשאר לנו דג שמן. אני מאוד אוהב את דג השמן. תרצה אותו צלוי ומטוגן. אני מעדיף אותו שלוק. אולי מצופה בגבינה. נכון, כששולקים אותם, משליכים אותם לתוך המים הרותחים בעודם חיים. כך בדיוק, אדוני. והאם זה נכון שטעמם העסיסי ואורם הרך נשמרים כך מפני שהמים הרותחים באים אליהם בהפתעה? הפתעה זאת המילה, אדוני. אולי, מעולה זה טעים. לכי בשלי את הדג, יוג'יני. אני רואה שאוהבים כאן את האבירים הנודדים. אביר נודד זה סימן לכך שהמלחמה הסתיימה. אני גם אוהב את המלחמה. איש איש וטעמו. אני אוהב לדבר. במלחמה תמיד תמצא עם מי לשוחח. ואם לאנשיך אין מצב רוח, אתה תופס לעצמך איזה שבוי. עדיף כומר צבאי. אלה הקשקשנים הכי גדולים. אומרים שאבירים נודדים יודעים את שפת החיות. כמובן שהן מדברות אלינו. עבור האביר הנודד כל חיה מהווה סמל, וכל חיה אומרת רק משפט אחד, לפעמים במבטא נוראי. האייל על התואר, חזיר הבר על הבל טובות ההנאה שבעולמי. ותמיד הזכר הקשיש, הוא זה שמדבר, הוא זה שמטיף לך. והציפורים? הציפורים לא עונות לך, הן רק מדקלמות תמיד את אותה קינה על הכיעור שבשקר. אני שואל אותן מה שלומן, והן מצפצפות עליי. אז מה מביא אביר נודד ליער נידח שכזה? מי זה יכול להיות? אישה. אני לא אשאל אותך שאלות. שאל אותי, תכף ומיד. 30 יום לא דיברתי עליה. אתה יכול לתאר לעצמך שאני אחמיץ הזדמנות לפגוש שני בני אנוש ולא לדבר עליה? תשאל אותי לשמה. תכף ומיד. מהו שמה? השם שלה הוא ברטה, אביר. דייק. ברטה. לאחרות קוראים אנג'ליק, דיין, ויולנט, אבל רק היא ראויה לשם הרציני, הרוטט, המרגש. בטח מעוניינת לדעת אם היא יפה. אם היא יפה? מדברים איתך על האוזנת ברטה, אישה! כמובן, האם היא יפה? יוג'יני. המלך מינה אותי להיות הממונה על קניית הסוסים שלו, וזאת בכדי לומר לך שגם בדברי הנשים אני נשאר סוחר סוסים. אני רואה כל פגם. לאנג'ליק, בה דיברנו, יש חריץ בציפורן. לוויולנט, ניצוץ של זהב בעין. אצל ברטה, הכל מושלם. ניצוץ של זהב, זה חייב להיות יפה. זה משעשע אותך במשך יום-יומיים, ביום השלישי אתה תשנא אותה. איך זה נראה, הניצוץ הזה? אוגוסט, מספיק, אתה מפריע לאביר לדבר. כפי שאני מכיר אותך, אתה בוודאי תוהה מה קורה לניצוץ בעין כשבוכים. בטח מהרהר בזה, אדון. הוא עיקש כמו הירח. הוא יהרהר בזה עד היום בו יראה את ברטה, בחתונתי. בחתונתך? התנאי היחידי שהציבה לי ברטה לפני החתונה הוא שאכנס אל היער הזה ואחזור ממנו חי. שאתה יפה. זאת אונדין.
הבת שלנו. אין לה השכלה גבוהה. שמחה לראות שהגברים הם כל כך יפים. היא רק בת 15, אדוני. אני ידעתי שיש סיבה להיות נערה. הסיבה היא שהגברים הם כל כך יפים. אונדין, את מטרידה את האורח שלנו. אני לא מטרידה אותו, אני מוצאת חן בעיניו. איך קוראים לך? כך לא מדברים לאביר, ילדה. אבא, תראה את האוזן הזאת, היא נראית כמו קונכייה. למי את שייכת אוזן קטנה? איך קוראים לו? קוראים לו הנס. הנס פון ויטנשטיין. כשמאושרים אומרים הנס. פון ויטנשטיין צו ויטנשטיין. כשהננה רובצת על הלב, ואין אחים ונחושים הנס. באת לפה לקחת את זה? אונדין, מספיק. לכי לחדרך. עדיף שתאכל את הדג השלוק שלך, אדון, מאשר שתקשיב למשוגעת שלנו. דג השלוק שלו? נראה מצוין. רק שלא תתחיל לבכות לנו עכשיו בגלל דג השמש. דג שלי, יקר שלי. שלחו אותך חי למים הרותחים. אני ביקשתי זאת מהם ילדתי. אתה! אני הולך מקרוב, הכל ברור. אתה חיה. אתה לא מבין דבר וחצי דבר באבירות. אתה הולך לצור ענקים שלא קיימים, וכשאתה רואה יצור חי ושמח שקופץ במים הקרירים, אתה משליך אותו למים רותחים. ואוכל אותו. ילדה. אונדין! אונדין! אכול אותו עכשיו. לאן את יוצאת עוד פעם? יש בחוץ מישהו ששונא את הגברים. הוא רוצה לספר לי כל מה שידוע לו עליהם. שלא תעזי לצאת! עכשיו אני יודעת שהם משקרים. שהיפים שבהם מכוערים. שהאמיצים שבהם פחדנים. אני יודעת שאני שונאת אותם. הם יאהבו אותך, ילדה. מה הוא אמר? הם יאהבו אותך, קטנה. אני שונאת אותם. אונדין! אני מצטער. אלוהים יודע שאנחנו גוערים בה על כל טעות. צריך לעקוב אותה. תנסה לתפוס אותה. היא עושה שם בחוץ בסערה הזאת. הגשם לא מרטיב אותה. זאת מי ששרה שם? הקול הזה. סתם מגיע ממרכז האגם, ופעם ממרומי המפל. זה בגלל שפעם היא נמצאת במרכז האגם, ופעם במרומי המפל. את צוחקת או מה? ג'יני, כשהיית בגילה של אונדין, העזת לקפוץ בנחלים בשעת הגאות. ניסיתי פעם אחת. הם היו צריכים לדור אותי ברשת. אנחנו מפנקים אותה יותר מדי. אני מת מרעב. בשלי לי עוד דג שמך במים רותחים, ולו בכדי להעניש אותה. אביר, היא הסירה את הכיסוי מעל בריכת דגי השמך שלי. זה היה האחרון שנשאר. אבל יש לנו עוד חזיר מאושם. היא נותנת לכם לצוד חזירים. מזל. אביר, היא קלקלה לך את המצב רוח, אני מצטער. היא הרגיזה אותי. נו, הגברים לא משתנים לעולם. רברבנים כמו תרנגולי הודו. כשהיא אמרה לי שאני יפה, היא מצא חן בעיניי. וכשאמרה לי שאני מום לב, היא כבר לא מצא חן בעיניי. זה יפה מצדך שאתה מקבל את זה כך. אני לא מקבל את זה יפה בכלל. אוגוסט, החזיר נעלם. אנחנו תכף חוזרים. שמי אונדין. שם יפה. הנס ואונדין. או אונדין והנס. לא, קודם הנס. אונדין היא הנערה. הנס תמיד מקדים אותה בצד. טקסים הכלליים. אצל המלך. לעת זקנה. הנס הוא הראשון למות. זה נורא, אבל עדיף משיגה אותו מהר. היא מאבדת את עצמה לדעת. מה את מדברת?
רגע קטן ומחריד, הרגע שבא אחרי מותו של האנוס. אבל הוא נגמר בן רגע. תודה לאל, זה לא מוסיף לבריאות לדבר על המוות. עושה אותי. הרוג את עצמך ותראה אם אני לא ארוג את עצמי. אף פעם לא היה לי פחות חשק להתאבד יותר מעכשיו. אמרו לי שאתה לא אוהב אותי ותראה אם אני לא אתאבד. לפני 15 דקות לא ידעת על קיומי. עכשיו את רוצה למות למעני? הייתי בטוח שאנחנו ברוגז בגלל דג השמך. כמה טיפשה הייתי גת השמך. אין עליה אלא להתחמק מהגברים אם היא לא רוצה שיתפסו אותם. זה סיפר לך ידידך שמבין בגברים. הוא סיפר לי שטויות. הוא אמר לי שתעזוב אותי. אבל הוא גם אמר לי שאתה לא יפה. ומה את? יפה ומכוערת. אני הייתי מעדיפה להיות יפה. הייתי מעדיפה שתאהב אותי. האמת שהיית יותר יפה כששנאת אותי. ועוד הוא אמר שאם אנשק אותך אני אהיה עבודה. לא חשבתי בכלל על נשיקות. ועכשיו את חושבת על כך. אני חושבת עד שיגעון. תחשבי על זה מרחוק. אתה תנשק עוד הערב. אבל הציפייה היא כל כך מתוקה. אנחנו נזכור את הרגע הזה מאוחר יותר. זהו הרגע שבו לא נשקת לי. עומדי, יקירתי. הרגע שבו לא אמרת לי שאתה אוהב אותי. את חושבת שאומרים את זה סתם ככה? בקלות כזו? זה יצור איתי הגבר. אני לא מבקשת אלא להימצא במקום בו עליי להימצא. על הברכיים שלך. כל השריון הזה. יש לי אמצעי מיוחד לפתיחת שריונים. את מטורפת. חושבת שסתם ככה הזרועות שלי נפתחות לבחורה הראשונה שמזדמנת? יש לי אמצעי מיוחד לפתיחת הזרועות. ולסגור אותה. תשתקו. דין, מי שואל אתכם? עם מי את מדברת? דין, עם השכנות. חשבתי שהבית שלכם... כן, העיקר יש בכל מקום. דין. דין. הקולות. הם נעימים. שם שלי נעים, לא הקולות. נשב על יעצים שלי למרות מסתתרים. אני על הברכיים שלו, אוהב אותי. מאוחר מדי, אני לא שומעת אותך יותר. אתה גם מכיר אותו? מה, אישה קטנה? אתה רגיל לפתיחת הזרועות. האביר הנס מתחתן איתי. עברי לאמא שלך במקום לדבר שטויות. אתה צודק, אבל מרגע זה אני המשרתת של אבירי הנס. אביר, הבאתי לך בקבוק מהמרתף. באים לידיך עוד מעלת הנסודו? איזה קנקן יפה. אפילו למלך אין כזה. גם אנחנו רואים אותו בפעם הראשונה. יהיה לך ללמד אותי את התפקיד שלי. החלק הכי קשה בתפקיד שלך יהיה להעיר אותי בבוקר. עונדין, צלחות בבקשה. אמא, האביר הנס מלמד אותי כיצד אשאר אותו בבוקר. בוא נעשה חזרה, אדוני הנס. אז אין עצמך ישן. מריח הנפלט של התבשילים, בלתי אפשרי. תתעורר, הנס יקירי. השחר הפציע. סלח לה, אדוני, אינפנטילית. היא צעירה, היא נקשרת. או, עכשיו לזה אני קורא חזיר. חבל שהערתי אותך. למה להעיר את זה שאומרים? כשהוא ישן, הכל מביא אותו אלייך, אבל ברגע שהוא פותח את עיניו הוא חומק ממנו. את תהיי יופי של עקרת בית. אני חושבת שאת עקרת בית טובה כי את יודעת לצפות את החזיר? לא זה מה שמאפיין עקרת בית טובה. אוקיי, מה כן מאפיין אותו? להיות כל מה שהיא גם הנס. להיות היפה שבו. צנוע שבו.
עם אותך. אני גולת הכותרת של כופך. אני על כל מה שאתה בוחר. כל מה שאתה חולם. שאתה אוכל עכשיו זאת אני. זה מצוין! אביר. הרשה לי לאחל לך את הניצחון הגדול ביותר שנפל אי פעם בחלקו של אביר. ולשתוק לכבוד זו שאתה אוהב. כמה שאתה נחמד, אבא. נושאת את השם שהכרזת עליו כליפה מכל השמות. למרות שאם תשאל אותי, אני מעדיף את השם ויולן. אוגוסט, מספיק? לכבוד המלאך השחור. גבירתך, ברטה. אתה משקר. ממתי קוראים לי ברטה? לא מדובר בך, יקירתי. האביר מאורס לרוזנת ברטה. הוא עומד לשאת אותה לאישה כשיחזור. אתה משקר. עונדין, אם יש ברטה? אני חילי להסביר לך. יש ברטה, כן או לא? הייתה בטח. כך זה נכון. כל מה שהוא אמר לי על הדברים. הם מנשקים אותה, מעבירים את הידיים שלהם על עורך. במשך כל אותו הזמן חושבים על איזו אישה שחורה ששמה ברטה. לא עשיתי דבר מכל הדברים שסיפרת להם, עונדין. אני הענף מכולם ויפה מכולם! כך הוא אמר לי. מרגלייך היחפות. כל שאת אוכלת, כל שאת שותה. והמילים שלו, אמא! במשך כל אותו הזמן חרודה בליבם תמונה של משד ברוח משחת נעליים שחורה! אתה כל מה שאני בזה לו! כל מה שאני יורקת עליו. סלחי לי, עונדין. אני הולכת להשליך את עצמי לאגם. עונדין, אני חושב שאין יותר ברטה. עכשיו תבגוד גם בברטה? עזוב את הבית הזה תכף ומיד, או שלא אחזור לעולם! מה אמרת קודם? אני חושב שאין יותר ברטה, עונדין. אתה משקר, היה שלום! עונדין! היא אינה בתכם האמיתית, לא כן. הייתה לנו בת. נלקחה מאיתנו כשהייתה בת 6 חודשים. מי מסר לכם את עונדין? מצאנו אותה על חוף האגם. איש לא דרש אותה. ידידיי, אני מבקש מכם את ידה של עונדין. האם אתה צלול בדעתך? מעודי לא הייתי כה נחוש בדעתי. אני רוצה שידה של עונדין תוביל אותי לחתונה, למלחמה, למוות. אבל אי אפשר להחזיק בידיים של שתי ארוסות. זה יותר מדי ידיים. אני יודע מי זאת ברטה. אמרת שהיא מושלמת. מכיר את ברטה מהיום שבו ראיתי את עונדין. אביר, אמרת שברטה מושלמת. למעט הקצב בשפתיה. למעט צחוקה הצורמני, היא מושלמת. ואני חשבתי שחובתו הראשונה של אביר זה להיות נאמן. להיות נאמן להרפתקה. עבורי ההרפתקה אינה עוד סטאז' ברכיבה על סוסים. עתה אני מגלה. אני פוזז, אני מתחתן. והכל על חשבוני ולמעני. אני מתחתן עם עונדין. אתה עושה טעות. דייג. היו היה אביר ששוטט בעולם וחיפש משהו שאינו משומש. שגרתי, נדוש. הוא מצא ילדה יפה על חופו של אגם. היא הייתה ילדה יפה ביותר שראה מימיו. הוא חש בליבו כי העליזות, העדינות, ההקרבה. הוא חש בליבו כי הייתה מוכנה למות למענו, לעשות עבורו מה שאיש לא היה מוכן לעשות. הוא קד לקידה עמוקה וחזר לביתו, כדי לשאת לאישה נערה שחורת שיער ששמה ברטה. מה תאמר לה? אידיוט, לא! אבל בני, אתה כבר הבטחת נישואים. אם ברטה אוהבת אותך, היא גם תלמד לעוף, לשחוק, לצלול. לא, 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 לא! כשאישה אוהבת אותך, היא נעשית כבדה יותר, מסורבלת יותר, נוטה יותר להיכשל וליפול לתוך כל חור מזדמן. הבעל שואל את עצמו, מה פשר השינוי הנוראי הזה? ובכן זה בא כתוצאה מזה שהיא אוהבת. נו, אוגוסט, תגיד משהו. איך ניתן לך משהו שלא שייך לה? האם ידוע לכם מי ההורים שלה? שאלת ההורים לא חשובה. אם עונדין לא היינו מאמצים את עונדין.
אונדין הייתה מגדלת את עצמה. האם זה משום שטבעה של אונדין הוא הטבע עצמו? או שמשום שילדים חשים את הטבע באופן טבעי? משום שטבעה הם הנעורים עצמם. ג'יני, כשהתחתנתי איתך, היית בגילה של אונדין. גם את היית יפה ותוססת. והגם היה גם שהכרנו היטב. מאז אונדין הכל השתנה. מה אתה רומז? שאני אבקש את ידה של אונדין מהאגם. אל תתלוצץ. שכל האגמים שבעולם יהיו החותנים שלי. השלוליות החותנות שלי. אני מקבל את זה בשמחה. ועוד לא אמרתי לך הכל, אביר. איך נראה החוף מסביב להריסה שלה. בכל מקום יכולת לראות סימנים. כאלה שמשאירים זוגות אחרי שהם עושים אהבה. היו אולי 1,000 סימנים. כאילו 1,000 זוגות היו מחובקים על שפת האגם. ועומדים פרי האהבה שלהם. סלח לנו, אדון. כל פעם שהוא שותה כוסית הוא מתחיל לטייל. 1,000 סימנים. ואף כף רגל. מאוד גופים. ואף בוהם. אוגוסט, נלך לישון. סימנים מבריקים. באלפי ניצוצות. עוד פעם הניצוצות שלך? כנראה אתה באמת עייף. קח את הדברים ונלך לישון. אבל בדין אנחנו נדבר בבוקר. אם היא תשוב. תשוב או לא תשוב. אני מחכה לה. קח אותי, אביר יפה. מה? נשק אותי. לנשק אותה. למה? האם עליי להתפשט, אביר יפה. תמשיכי להתעקש מטומטמת אחת. ולמרות שאתה תיפול ברשת של החשיפה הראשונה שתופיע. תיקח אותי, אביר יפה, אל תיקח אותה, מה היא רוצה? היא לא עשויה מהחומר הזה. איזה חומר את מדברת? אל תיקח אותי, אביר יפה, אל תיקח אותי, היא לא עשויה מהחומר הזה. אל תיקח אותי, אל תיקח אותה, אל תחבק אותי, אל תחבק אותה, אל תנשק אותי. בטח לא לנשק. זאת הכי יפה מבין כל אלה שהם שלחו. זאת הכי חכמה. הם לא הצליחו לפתות אותך בחוצפה, אז למרות שהפתו אותך בצניעות. קח אותי בזרועותיך, הנס יקיר. את יכולה ללכת, הפסדת. יש עוד? אהובי, אל תקשיב. את לא סומכת עליי? אני חולמת אותך, איתך שקט על משכבך, עדין מתוך שינה תיטול את פי ותצילני מחשכת מותי. אני חולמת את אותך, אני חולמת את דמותך. אינך שקט על משכבך, אינך שקט על משכבך. עדין מתוך שינה תיטול את פי ותצילני מחשכת מותי. זה השיר של שלושת האחיות. הניחי להם שישירו. יצרו ים שעומד בזה. שירו על מות צעירות. ביטן שיין, ביטן שיין, ביטן שיין, ביטן שיין.
הסירנות. הם העתיקו את זה. יש המשך? אתה חושב שזה נעים לשמוע אחרי אומרים כל מה שאתה רוצה לומר בעצמך ולא מעז? זה גורלם של בני אדם. אצלי נדרים בשדות עבר נחלים יעדימו אשתיך ליבי יחשוב עליי יבכה עליי זה יוצא מן הכלל. הפסדת עודין. את הפסדת. מה הפסדת? בהתערבות. מחבק אותך, חושב עליי. מנשק אותך ומקשיב לי. אתן לא יודעות שזה מימי הגברים. הם רגילים לומר את דבר אהבתם דרך גרונם של מטומטמים. קוראים להם משוררים. אם את מוכנה שהוא יבגוד בך עם המוזיקה, עם היופי, זה עניינך. הפסדת. לא, הוא לועג לכם. אני ניצחתי. הפסקת לעשות אפקטים קוליים ופעלונים גופניים. אני מסומם מראש. אם זה לא מוגזם, אני מבקשת ממך לומר לי שאתה אוהב אותי. אני אומר לך שאני אוהב אותך. כבר אמרת את זה פעם? לכל אלה שלא אהבתי אותן. ספר לי על מצחו אחד. אמור לי את מי אתה עוזב למעני. את כל הנשים. רעות? הבלתי ראויות? המסופרות? היפות, הטובות. רציתי לתת לך במתנה את העולם כולו, וכבר נגרע ממנו החצי היפה ביותר. אני רוצה להראות אותך אל העולם, ושהוא יראה את היצור המושלם שנברא בו. הם נפרדים בעולם שלך? אני מבין אותך פחות ופחות. קח לדוגמה את כלבי הים. ברגע שנוצר זוג של כלבי הים, הם שוחים צמודים ועוברים אלפי קילומטרים ביחד. האם המלך והמלכה חיים כל כך בצמוד? למלך ולמלכה, לכל אחד מהם יש חדרים משלו, כרכרות משלו. כל אחד, איזה מילים איומות כאן. עיסוקים ותענוגות משלו. אבל גם לכלבי הים יש עיסוקים שונים. יש להם אלפי סיבות לשחות לכיוונים שונים. ובכל זאת במשך כל ימי חייהם הם נשארים זה לצד זו. זה כנראה מוכיח שבני אדם וכלבי ים הם שני זנים שונים. אבל אתה, ברור שלא תעזוב אותי לעולם. את חותרת, פנדין קטנה שלי. אני מכירה מישהו שיכול לאחד אותנו לתמיד. הזרועות שלנו אינן מספיקות. הזרועות של גברים משמשות להם בעיקר כדי להשתחרר. כלבי הים שלך מותחים זה לזה. אינם מהלכים בין הבריות. ננסה ככה, אחר כך. תבגדי בני. אל תלכי לבני אדם. אני הולכת לבן אדם אחד. הוא יבגוד בך. הוא יעזוב אותך. אני לא מאמינה לך. אם כך יש לנו הסכם. הוא יבגוד בך. כשזה יקרה, תהיי אונדין, ראשת האגם. אונדין, תהילה, אדם.
כל רגע! זהו לכולם נוח? גבירותיי ורבותיי, בעוד מספר דקות המלך והמלכה עומדים לקבל מולם זה את האביר צור ויטנשטיין. סוף סוף לאחר 3 ירחי דבש עומד האביר להציג את כלתו הצעירה בפני החצר. אדוני הממונה על התיאטראות, מה יש לך להציע לנו? אדוני הממונה על התיאטראות? אדוני הממונה על התיאטראות? סלאמו! זה עצוב, וחוץ מזה ראינו את זה בראשון שעבר. הצלחתו של כל ניהול תיאטרון זה להבין לשם איזה הצגה הוא בנוי. משימה זאת לא קלה. להבין מה המהות של התיאטרון, מה אישיותו, תכונותיו, אופיו, ואם העז אפילו לומר, מידו. אדוני הממונה! פעם ניהלתי תיאטרון שהיה ריק שהציג רק מחזות קלאסיים. זה היה תיאטרון מימין נקבה. תיאטרון אחר הציג רק את הרקולס. זה היה תיאטרון מימין זכר. בשנה שעברה נאלצתי לסגור את התיאטרון של הבלט המלכותי. זה היה תיאטרון מימין לא מוגדר. אדוני הממונה! והמפתח שלך על התיאטרון המלכותי זה סלמבו? ושמעת לשמה המילה סלמבו. העצבות, הדיכאון, החוסר משמעות, הכל פורח ונעלם. עם היונים המפורסמות של הסלמבו. הפעם שהצגתי אופרה גרמנית קרה מקרה... אדוני הממונה! וסלאמבו זאת ההצגה היחידה שאני יכול לצפות מהשחקן שלי להציג כל ערב כהצגת בכורה. לא. אין זה מן הראוי להראות לשני הנאהבים את סיומה העגום של האהבה. ואתה? מי אתה? אני מוכר אשליות, הוד מעלתך. ואיפה הציוד שלך? אני מוכר אשליות ללא ציוד. ללא ציוד! אל תתלוצץ! אי אפשר ליצור כוכב שביט בעל זנב ללא ציוד! אפשר? קצת יותר למעלה? שלם. אי אפשר להכניס לכאן את סוס טרויה ולהעמיד פירמידות בלי ציוד! מה אתה עושה? אי אפשר להכניס לכאן את ונוס העירומה בלי ציוד! עוד מעלתו. הנח לי! ונוס? ונוס תפסי על עצמך. אני תמיד תהיתי, מי אלה האנשים האלה שאתם הקוסמים שולפים לנו מן האוויר? זה תלוי ברמתו של האומן. שלך בכל מקרה אינה מוטלת בספק. ונוס? ונוס? נו, מה בשביל זה הוצאת אותי במקלחת? מה? ומה בתוכניותיך? אני מעדיף לעבוד בהשראת המסיבה. אתה דורש אמון רב? אם תרצה לשם שעשוע, הדגמה קטנה. אני רואה שאתה יודע לקרוא מחשבות. כן, נו, מעלתך. אני יכול למלא את משאלות לבך. אני יכול למלא את משאלותיו של השם החצר. התחלנו להפגיש כאן גבר ואישה שמזה 3 חודשים
משלה את עצמך. אמת, זה המקצוע שלך, אבל חשוב לרגע. הגבר בו מדובר עסוק כרגע בהתבוננות באשתו. והאישה, אבל דיברנו, נשבעה מתוך קינה כי לא תופיע לטקס בחצר. אבל נניח שאיזה כיף, בגלל איזה דברה והקלה הצעירה, ויביא אותה לכאן. מה יעשה החתן? ונניח שהציפור שהגברת כה אוהבת, תברח מכלובה ותעוף לשלכאן. ניסיון נחמד, אבל לשומרים יש הוראות ברורות להרחיק כלבים מהמגורים המלכותיים. ושני הבזים של הנסיך משוטטים בקרבת הכלוב של הציפור. אבל נניח שאיזה שומר יחליק על בננה. אבל נניח שהשומר יחליק על בננה, וזו איילה תשומת ליבם של הבזים. כשתהיה בגילי, אתה תבין שהחיים הם בסך הכל תיאטרון הלוקה בחוסר ארגון ובבימוי כושל. לעתים אלו אומרים למות מרוב אהבה, כשהם סוף סוף מופיעים, לעתים זקנים מכדי להבין למה הם הופיעו בכלל. היות שיש קוסם תחת ידי, גם פתיח, תהיה לי סוף סוף הזדמנות אחת לראות עלילה מוצלחת מתחילתה ועד סופה. נמצא לך קורבן פחות תמים. קורבן התמים, ידידי המשורר, עשית אביר משבועתו. אם ברטה ואביר ייפגשו עכשיו ויסגרו את החשבון, זה הפך אנחנו ביולי. 7! הוא גם ידע לספור! 7 חודשים שיהיו נדרשים לכך בחיים האמיתיים. הדרמה לא תשתנה, היא רק תהיה אמיתית יותר, חזקה יותר, וכמובן תהיה יותר. זה היתרון של התיאטרון על החיים, הוא אינו מעלה עובש! מה זה הרעש הזה? זה השומר שנפל, אדוני השר! התחלה טובה! עוד מעלתו, אבל אין טעם לזרז את החיים! מה עשית את ההצגה הזאת? זו איילה שהנוסעים מנקרים לה את העיניים! אתה חושב שתוכל לעמוד בכל הקצב הזה? סליחה! מה פשר המעטרה הזאת? טעות בבימוי. האם ייפגשו? כן או לא? ייפגשו. על מנת שלא יהיה ספק שיפגשו, נדאג שיתקלו זו בזה. תן לי טוב! ציף! והנה השנייה. תתרחשו שבבא! סליחה, ברטה. סליחה. אדוני, חפתי לך מאוד. הרגשתי דבר. אני גס רוח. כן. ירח דבש מוצלח. ירח דבש נהדר. בטח סבלת ביום בו עזבת. נשקת לי תחת עץ שדה. ברטה, אני לא סבלתי. אני אהבתי. אשתי נמצאת לא רחוק מכאן. היה לי טוב בזרועותיך. את זו שהותירה את זרועותיי. אני אתן לך עצה טובה. העדיפי את שאהבה נפשך על פני עצמך. אל תתני לו להתרחק ממך, כי למרות מה שאת חושבת, ממרחק הבעי פנייך מטשטשים. תהיה שקט. יותר לא אעזוב אותו. אומרים שאת גאה. כשתפגשי אותו אל תהססי.
התנפלי על צווארו ותנשקי אותו לפני החצר כולה. אז תעשה גם אם נהיה רק שנינו לבד. איזה משחק את משחקת עכשיו? חצי ידי, אני אוחזת בציפור! אשתי, אני אוהבת אשתי. זה דבר לא יפריד בינינו. אתה חונק אותה! אם היה קולע אותי, לא היית מפגישה לי ולו מחשבה אחת. אני חוזר מאושר, ואת אינך יכולה לסבול את האושר שלי. הנה, הרגת אותה. סליחה, ברטה. אני נענשתי, כי האמנתי בתהילה. נענשתי, כי האמנתי בתהילה. לא תהילתי שלי. ושל האיש ששור אהב. אני נענשתי, כי רציתי בו מאז היותי ילדה קטנה. אצל העץ נפגשנו. אשר על גבי כיסו, חרטתי את שם אהובתי. חשבתי לתומי, שביער השחור הזה אהובי ילך אל אורי, שבכל צלו ירד דמותי. יכולתי לנחש זאת. זהו חיתי. ודאתי. לא לדבר על כך יותר. לא נדבר יותר. גם לא נצפצף. יתר נשאר לבדו עם התהילה. וטיפשי. אישה נשארת לבדה עם התהילה. זה פותטי. ההפסד הוא שלי. סלחי לי, ברטה. זו התמונה שהייתם מקבלים רק בחורף הבא. אולי הייתם נעזרים בשירותיי. אכן תמונה מספקת. נעצור כאן. לא בא בחשבון. אני משתוקק לראות את התמונה הבאה. איזו מן? התמונה בו רואה מתן צומד מול האוויר שפצע ורואה בו את ברטה. זו שמורה למאה אחרת. התמונה בה אנס וברטה מדברים על עומדים בפעם הראשונה. תמונה של עוד שנה. ברשותך. הנס, פסתי אותך. פסתי אותך, ברטה. Yeah.
מגילת הגיבורים. תודה ברטה, אבל זה בלתי אפשרי. אונדין לא אוהבת לקרוא. אונדין לא יודעת כמה שאני מקלט בה. כמה שזה מרענן לראות סוף סוף את הטבע מתמסר לעולם הצורים למוזיקה ולריקודים. לא. תראי אותה רוקדת. זה כך אתה מקנא לה. אונדין לא יודעת ושאינה רוקדת, ושאינה כותבת, ושאינה מדקלמת, ושאינה יודעת לנגן בחליל צד, ובוכה בזמן הציד. מה היא כן יודעת לעשות? היא שוחה. קצת. איזה מלאה! אבל לשמר לנפשך, זה מסוכן להיות בור בחצר. כיצד היא מציגה את עצמה אונדין שלך? כמו שהיא, כמו אהבה. כמו אהבה אילמת, או כמו אהבה פתנית? היא תוכל להמשיך להיות גבורה אם היא יודעת לשתוק. זה בדיוק הנקודה שמדאיגה אותי. אונדין פטפטנית. כשהאדוני היחידי של אונדין היה הטבע, ומורה הציפורים והרוח, היא לא מפסיקה לצפצף ולקשקש כל הזמן. עונת התחרויות והציד מתקרבת, וכולי רועד למחשבה על מה שאונדין תפלוט מפיה למראה כל אלה. על כל מונח טכני שאני מלמד אותה, היא מנשקת אותי. ויש 33 מונחים המתייחסים רק במה שקשור להטלת חנית. 34. נכון, איפה הראש שלי? בראבו, ברטה. פספסת לשיקה. תמסור לידי את אונדין כאן. אל תדאג, אני מכירה את כללי התחרות. ברטה, את תהיה שתביר לדוגמה. בראבו! בראבו! ויטנשטיין צודק! המודלת ברטה היא האישה האידיאלית! על הקוסם, לתמונה הבאה! התמונה הבאה רואים את אונדין ערומה. רוקדת לאור הירח עם הגמדים שלה. ובאת בהגנות חרמן קטן. אני יודע, הסכסוך בין ברטה לאונדין. מה דעתכם על שנת שבתון? אדוני השר, אני מתנצל, אבל שעת קבלת הפנים מתקרבת. חבל, זה בעצם נכון. אני מקווה שלא תנצל את היעדרי כדי להראות תמונות נוספות. רק תמונה קצרצרה. אני מקווה שאין שום קשר לסיפור שלנו. שום קשר. יופי. סתם איזו טובה קטנה לדייג זקן שני. הסיפור של היום הוא סיפור על בחורה מיוחדת שעלתה על הבמה. חכה עוד שנייה, תעלה על הבמה. הבחורה היה ניצוץ בעיניו, וכך היא עמדה וחיצה. היכה דקידה. אתה רוזנת ויולנט. כן, היא ענתה. כן? אחרי שתיקה מביכה, היא ירדה מן הבמה. ויש בחורות עם שיער אדמדם
ניצוץ בעיניים, אבל הכי יפה זה פשוט הכי יפה, הכי יפה. בלתי אפשרי! בלתי אפשרי! להחליף קבלת פנים רגילה בחגיגת מים זה בלתי אפשרי! גם המים עולים לנו הון תועפות. אני אשיג לך אותם בחינם. אל תתעקשי! אני מרגיש כל כך נוח במים. אנחנו לא. במיוחד אתה כן. יש לך כף יד... לך. במים לא ישימו לב. כף ידי אינה לך! כן, תיגע בה. גברתי, האם יש לך סבלנות לשמוע ממני עצות מועילות שימנעו ממך אי-נעימויות ושאר ירקות? האם תקשיבי לי לדקה, דקותיים, מבלי לקטוע אותי? אין דבר קל מזה. גברתי, החצר היא מקום קדוש. סליחה, רק שנייה. אתה משורר. כך אומרים. זה לא מאוד יפה. גם זאת אומרים, אבל יותר בשקט. מה שלך? היא לא אמרה לאהוב אותך? הייתי הרבה יותר מכוער לפני זה. עמדי. סליחה, אפרים. עמדי. החצר היא מקום קדוש. בו חייב האדם לשלוט על שני בוגדים שאין לו שליטה עליהם. קולו ופרצופו. נניח ניקח את הדוגמה שאת בתמימותך הבאת. אכן כף היד שלי לך. אבל הזרוע שלי ארוכה ונוגעת בכס המלוכה. לא כדאי לא למצוא חן בעיניי. מי שאינה מוצאת חן בעיניי מסכנת את מעמדה ואת זה של בעלה. לי אין פגמים מוסריים. ועכשיו עונדין, אמרי לי. עונדין, קשת חצר מנוסה. מה דעתך על כף היד שלי? היא לך. כמו הרגליים שלך. היא לא הבינה כלום. עונדין. רק שנייה, בבקשה. מה הוא? החרוס הראשון שלך? היפה ביותר. היפה ביותר שלך. אני כבר לא זוכר אותו. היה לך למהר ולכתוב אותו. זה גם מה שאמרתי לעצמי. כתבתי אותו מהר מדי. בחלום. עונדין, נניח שכף היד שלי לך. היית אומרת למלך שכף היד שלו לך? בוודאי שלא. נו, בדיוק, בגלל שהוא המלך. בגלל שיהיה משם. אנחנו מדברים באופן נניח, באופן תיאורטי. אתה לא יכול להניח, כי לא. ואם הייתי שואל אותך, איך נראית היבלת שיש למלכנו על קצה החוטם? אל תעצי אותי לדבר כל כך חזק. אני חושב שיש למלכנו יבלת על קצה החוטם. אם הייתי שואל אותך איך היא נראית? למה שתשאל אותי שאלה כזאת? תני לך את היבלת! למה תהיה אני הבית? היי, בלתי נסבלת! גברתי, השר בסך הכל מנסה לומר לך שלא צריך לגרום לעוגמת נפש למכוערים וכך שמדברים איתם על כיעורם. כך שלא יהיו כאלה. עונדין, אוי לי להבין שהנימוס הוא בין השקעה שכזאת. כשתזדקני, בזכותו יגידו לך שאת נראית צעירה. אני לא אסתכל לעולם. איזה ילדה! אתה רוצה להתערב? סליחה. שנו חושבים על המראה היפה ביותר בעולם. בעיקר כשהוא גולש מן הסלעים ומתנפץ באלפי רסיסים בין השרוכים והשערות של השולמית. על? משוגע. את מדברת על הים. חוץ מהבלוח הזה? אתה מעליב אותי. עונדין, הוא שוב קורא לי. חבל. עוד נשאר לי מספיק זמן ללמד אותך על האולם בו עומדים לקבל את פנייך. אולם הרקולס. ואני מתחנן לא ללכת לדבר עם המשורר. טוב שהזכרת לי, זה נכון. אבל אני עושה עליי! צריכים בעיניי. את מביכה אותי. על מה רצית לדבר איתי בדחיפות כזאת? השר מחכה לך. אז ככה, אני דיברתי קודם על מעיינות תת-קרקעיים. המשחק הוא לגלות אותם כשהם פורצים. יש אחד כזה לא רחוק מכאן. לך לשם, תסתכל על בבואתך במים ותראה את עצמך כפי שאתה. היפה שבגברים. אני רואה ששיעורים של השר נשאו פרי. בטח! אתה חי לזה! עונדין, כשהרקולס הרג את הדג הגדול הרג את הדג? כן, את ההידרה! אני לא מעוניינת לשמור על רוצחים. ובאיזה תמונה אנחנו נמצאים? הריב הראשון בין הנס לעונדין. הגיע הזמן הריב. הנס יקרי, השר מלמד אותי לשקר.
עזבי אותי עליי לדבר. תיגע בידו, היא כל כך יבשה. שקט, אונדין. מכוער מאוד, אני שונאת אותך. והפעם אני לא משקרת. שתדעי כבר. מה פשר המקום שנקבע עבורי בשולחן הוד מעלתו? מגיע לי המקום השלישי אחרי המלך, ומזלג מכסף. יכולת לקבל את המקום הראשון, כולל מזלג מזהב. לולא הבטחות מסוימות היו יוצאות מן הפועל. זה יקירי, אני ראיתי את הכיבוד, הכינו 4 פורים שלמים. אני משכנעת שזה יספיק לכולם. משהו מצחיק אותך? דווקא? אל תפריע לאנשים לצחוק. הם צוחקים ממך. הוא צוחק ממני מכיוון שהוא מוצא אותי משעשעת. הוא צוחק מרוב חיבה עליי. זה נכון, אדוני. מי שאל אותך? ברטה? אני שאלתי אותו, מה? אוי, אתה תצטרך שיעורים של השרה, אל תתעצבן. מה זאת התחפושת הזאת? מה אתה עושה כאן? אני פה לטובתך. מאמין לי. סלחי לי שהגעתי כאורח בקיצור. אני סולחת בתנאי אחד. שב. אני זקוקה לשלווה שלי. תעשה שלפחות בחגיגה הזאת אני לא אשמע את מה שכולם חושבים. מה אני חושב? תסתרק לי. תגידי בעוד רגע. אנחנו נדבר על זה עוד. עוד מעלתו? אונדין קידה. ילדה מקסימה. לכבוד הוא לנו לארח אותך כאן, באולם זה שהוקדש לכבוד הרקולס הגיבור. את בעלי מעניין לדעת, אם את יודעת כמה משימות סיים הרקולס. 9! עוד מעלתו. רכישתו של השר הייתה מעט רועמת מדי, אך קולך נשמע מקסים. יהיה לו הרבה יותר קשה ללחוש לך את התיאורה המסובך של משימתו השישית. מי אותה אישה מנסה לפתות את הרקולס? עם קסם בפרצוף ולא לב זיוף. ברדה. הוא לעולם לא יהיה שלך. מה לא יהיה שלי? אם רק תגעי בו, תחשבי עליו ואני אהרוג אותך. שקט אונדין. משוגעת. עוד מעלתו. הרשה לה לי להיעלם לנצח. אשתי מקסימה, אבל היא לא מתאימה לכל אחד. סלח לה, סלח לי. תשתוק. כבר נמצא עם כולם. אתה משחק את המשחקים שלנו, ואתה אפילו לא שם לב. נשביע אותך אונדין. תשתוק! אתה טיפש, אבל אתה יפה. איזה מזל שכל כך יפה וכל כך טיפש. בגלל שכל כך יפה נוכל לקבל ממנו את כל מה שלא קיבלנו מבעלינו הגדולים. בגלל שכל כך יפה נוכל לקבל ממנו את כל מה שלא קיבלנו מבעלינו הגדולים. ובלי לסכן את הלב שלנו. טיפש. אישה מקסימה. מה שלך? אתה קורא לי מקסימה. ברטרם גברתי. אתה שתוק. כשאישה שואלת אותי לשמי, אני אומר לה אותו, אדוני. אונדין! אונדין, מאוד קשה לי. את מוצאת חן בעיניי, אבל שמעי בעצתי. ברטה היא בחורה מתוקה ונאמנה. את קוראת מקסימה ומתוקה לבחורה שהורגת ציפורי שיר? למה שתהרוג ציפורי שיר? כדי לבלבל את האנס. אמי, ברגע שתפסתי את הציפור שלי, נכנס האנס לחדר. הוא תפס את ידי ולחץ אותה חזק מדי. בכרופה של האישה החלשה ביותר, וקריאתי למישש כדי להגן על ציפור חיה. ברטה, היא מכירה את הגברים. הם מפלצות תנכיות. הם מתבלבלים ממוות של ציפור. היא החזיקה אותה ביד ולחצה אותה. אני לחצתי חזק מדי. לא, זאתי שהרגה אותה. גבירותיי ורבותיי, הברונים החופשיים, הברוניות החופשיות. אונדין, אין זה משנה אם היה זה הוא או היא. הבטיחי לי, שבעי לי שמעתה תעזבי את ברטה במנוחה. אני נשבעת,
בתנאי שהיא תשתוק. את היא זו שמדברת. היא מדברת לעצמה, אני שומעת את הכל. מה שווה השיער שלי? אני מעדיפה את המדתי הפרוע שלי, מהעצמות שלך, שנראות כמו נחשים. תבקשי סליחה מברטה, אונדין. אינך שומע אותה! אינכם שומעים אותה? היא אומרת שאחרי שבוע רצוף של שטויות כאלה, הם יקחו ממני את בעלי. קח אותי בזרועותיך כדי להשפיל אותה. תעזבי אותי. תשב אותי לפניה. אני יושבת בקרעי את החיים. היא חייבה לשבת בתוך הכלום שלה. את מטורפת! אני החייתי אותה. את הרגת אותה. מי המטורפת? מי המשוגעת? אני יכולה לדבר עם הילדה? לבד? אונדי, הן רוצות לקחת אותו ממני. ככה זה נראה. את נותנת לו יותר מדי ערך. אם הוא יבגוד בי, הוא ימות. האם זה העונש הנהוג אצל בנות הגלים? לא! בנות הגלים לא הייתה מעולה ושאול נאמנה. זה קרה לפעמים, בנות הגלים דאגו שהבוגדת שלא מרצונה לא תדע מה שעשתה. אתה יודע מה שעשתה. וכך חווינו את המילה בגידה. הן הבינו מיד ברגע שראו בחור יפה על סוס. המילה בגידה התגלגלה ונפלה ביד אל תוך המצולות. הוא אמר לי שהוא יאהב אותי לנצח, ואני האמנתי לו. גרתי בי. הוא לעולם לא יבגוד בי. לבגוד. אני חתמתי על הסכם. אבל הם צחקו ואני טעיתי. תדע שהיושר של הגברים הוא שקר נוראי. איזה הסכם? המלך שלהם שאל אותי. הוא יבגוד בך. לבגוד. תרשי שנהרוג אותו? כמובן שאמרתי כן. הם ישכחו. הם ישנו את דעתם. עזוב בשוכחים, הם משנים דעה שייך לבני המין האנושי. מדוע בחרת בהאנס אונדי? אני לא ידעתי שבוחרים. אצלנו רגשות נעלים בוחרים אותם. בין הגלים הראשון נשאר תמיד בן גל יחיד. האנס הוא הגבר הראשון שראיתי. אם את רוצה להציל את האנס אונדי, אם את רוצה לא לסבול, להעלמי. קפצי לתוך המעיין הראשון שיזמן לך. עם האנס, כל כך מכוער במים. לא נברא למענך. יש לו נשמה קטנה. זה עוד יותר גרוע. האדם רצה נשמה משל עצמו, הוא קרא באופן מטופש לחתיכות את הנשמה הכללית. נשמת גבר אמיתי, שרוחה ואהבתה אמיתיות, זה מה שאת מחפשת. הגבר היחיד שראו שיאהבו אותו הוא זה שדומה לכל הדברים. שנבדל מאחרים רק במגרעותיו וכישלונותיו. זה האנס. זה האנס. זה האנס. אבל אינך רואה שכל מה שאצלך גדול אהוב על האנס רק משום שהוא רואה אותו קטן. את החיים בהתגלמותו והוא אהב במזרונת קטנה. את כל ההרפתקאות כולן, והוא אהב הרפתקה אחת. ברגע שיעמוד על טעותו, את תעבדי אותו. אם כך אני אומר לו שאני ילדת מים. זה יהיה יותר גרוע. יכול להיות שהאנס חושב כרגע שאת מין ילדה של מים, אבל הוא לא באמת מאמין בכך. עבור האנס, בת גלים אמיתית, היא ברטה בתחתוני קסקסים באיזה נשש מסכות. אם הגברים לא מסוגלים לסבול את האמת, אני אשקר. שקר. בין אם תהיה האמת או השקר ילדתי. תציעי לגברים את כל מה שהם שונאים. בהירות? הם מפחדים מזה. לכי הצילי אותו. כל העניין שאני לא אציל אותו בזה שאני אלך. רק על האדמה אני יכולה להציל את האנס. וכל פעם שניסיתי להרחיק את האנס מברטה, הצלחת רק לגרום לכך שהוא ילך אליה. אני אעשה את ההפך. יש לי תוכנית. ברטה תבוא לגור איתנו בטירה של האנס. הם ייגעו זה בזאת, וכך ירגישו נפרדים. ולא תהיה בהם תשוקה. אני אהיה כל הדבר של האנס! מה את עושה? תודה על השיעור באהבה. עכשיו ניתן למתכונים שלומדים לפעול. כן, אני יודעת. אני בת גל, ילדה של מים. הנה הם. איזה אושר! כעת אני אוכל לבקש סליחה מברטה. סליחה, ברטה. יפה מאוד, אודין. יפה מאוד, אבל היא יכלה לענות לי. זה נכון, ברטה הייתה יכולה לענות. ברטה?
הילדה הזאת מודה בשגיאותיה. בואי לא נעריך את התקרית הבלתי נעימה הזאת. בסדר. אני סולחת. תודה, ברטה. בתנאי שתעשה תשובה סימתי בטקסים. כן, ברטה. שלא תקרא לי יותר ברטה, אלא תפנה אליי רק בתור הוד מעלתה. אינך צודקת, ברטה. ושתגיד בציבור שלא אני הרגתי את הכנרית. אני אומר, זה יהיה שקר. את שומעת כמה שהיא חצופה? הוד מעלתה ברטה לא הרגה את הציפור. הנס לא לקח את ידה. היות והנס לא לקח את ידה, הוא גם לא לחץ אותה להעליבה אותי. עוד מעלתה, ברטה, אינה מבלה את זמנה בניכור עיני כנריות. בזמן שהיא קמה בבוקר, עוד מעלתה ברטה, אינה מניחה את רגליה על שטיח שעשוי מ100,000 כנריות מתות. את נותנת לה לדבר אליי כך בפנייך? אונדין, מדוע את מתגרה בה? אונדין, מדברת אל ביתו המאומצת של המלך. ביתו של המלך? אתם רוצים לדעת מי באמת? ביתו של המלך? אתם הרועדים מפניה? אונדין! אני מכירה את ההורים שלך. דייגים שחיים על שפת האדם. קוראים להם אוגוסט וירג'יני. אז תשתיק אותו שלא לראות אותך, תסתופי בחיי. אתה נמצא כאן לציין אותי. בואי איתי. תמצא דרך להראות להם את האמת. פעם אחת תשמע בואי וכולי, איתי. תעצר אותי. גבירותיי ורבותיי! הבידור מוכן! יוזף! זה הדבר של סרמו, אי אפשר לעצור כאלו. תשתיק אותו. להשתיק זמר סלאמבו? זאת המלאכה השמינית של הרקולס הרי. הנה התינוקת בקריה, על צווארה תביא לו צלב. שיר עולם זה אצלה שייך חייו לאימה. היה לנו חי על מנעימה. תשמע אותי. כי אותה היטב, השאירו לה את זה הרעשם. אותו בנה אביה ברוב אהבה וזמן. ברוב אהבה וזמן. צעצוע שהכין מעצמותיו של אדולפין. סרטה אותי המפלצת. סימנים. על כתפה כתפה ובטנה. שכותב מחרט כל סימן שר. שכל תא מתחרט כל סימן יישאר. כל סימן שר. לרצוני התגלו כל סודות לידתה. אהבתיך הגוף המשורר, אהבתיך. אהבתיך. האם נכון הוא שנסיך מצב? נקנה אסוף אל תור העריסה. כן, לגבינו יצורי המים. ילדה קטנה שנשמתה ריקה. צלם אנוש מאבד את שבעתיים. אביך דייג, עתי מלכה. אחי, תעזי יום אחד לפגוע בידי המים. הנה העדים, הצלב והרעשן למוצאך. בדייגים, התאומה, איזה מרפק נגמר. על הצלב סופו להישבר. ושלום יכלו כתבים. מה אתה אומר? הנה הספר שאותו הוא עדין. אין איתי? והבן ידי גלים.
מתאמן עכשיו על הכתף התינוקית ואצבעי דולפין מוצלח בגלל זה אהבת אותי? בגלל כס המלכות? כפייה טובה. חיי הסתיימו? תביאי אותי בשקט. בוא נעזוב אותך, ברטה. אני עומדת על ברכי לפניו. את בת דייגים, וכן לרגע זה את מלכתי. מה תעשי כעת, ברטה? עשה את מה שתמיד עשיתי, ושהכתיב לי גורלי. לאן תלכי, ברטה? אני יכולה ללכת. הכל מתרחקים ממני. תבואי איתנו. אתה מסכים לקבל את אחותי, הנס? כי ברטה היא אחותי. אחותי הגדולה. אין אנו עוד רוצים להישאר לחיות בחצר. אונדין צודקת. בוא איתנו כבר הערב. תסלחי לי, אני התפרצי את הזעם שלי. המלך מבקש לדעת אם ביקשו סליחה. כן, על הברכיים. יופי. הטירה שלי ענקית. תוכלי לחיות בתאוות נפשך. לבד. תרצי לגור באגף וקונה את האגם. יש גם ליד הדירה שלך? תלכי ברטה. אני מיד מגיע. את חושבת שאיני רואה מה שאת עושה? את אינך מניחה לי עוד להתקרב אל המעיין. את תמיד מעמידה את עצמך בינינו. תסתכל מהמים, הנס. הטירה שלי מורכבת מים. אם המים חושבים שהם יכולים להפחיד אותי, הם טועים. המים אינם שומעים דבר. המים האלה שמעו. ובכן גבירותיי וגבירותיי, הסיפור לא נגמר, רק משנה מיקום בטירתו של הדוכס פון ויטנשטיין zu ויטנשטיין. שלום, נמצא ממש פה. אבל מה עומד להיות ממש פה באמצע, גבירותיי ורבותיי? אתם בסדר. פשוט תסתובבו לכאן. מסבירה ממש יפה. שלום, אוי מקסימים אתם. צריכים עזרה? אוי אוי אוי.
המזמור התמקם בלב הזמר. מה אתה אומר? הוא מדבר על הזמרים שבאו לשיר בחתונתך. הסתלקו מפה! האנס, על מה תזהם היום מכל אלה? את מדברת בדיוק אותה. מה רע לדבריהם? שמחים לשמחתנו. תחזרי מיד על מה שאמרת. מהר, בלי שינוי. מה רע בדבריהם? הם שמחים לשמחתנו. סוף. תודה. תחילה להלחיץ אותי, האנס. עד שיודעת הכל על הוויטנשטיין, מוטב שתלמדי עוד דבר אחד. ביום בו עומד להתחולל אסון בבית ויטנשטיין, משרתים מתחילים לדבר. ללא סיבה, בלשון מליצית ובחרוזים. אבל הם לא דיברו בחרוזים. כשבן ויטנשטיין שומע פתאום אחד מהם מתחיל לדבר בחרוזים, הוא מדקלם שירה. זה סימן שהמוות בסביבה. וואו, האנס, אתה ממש מתחיל להגזים. תכף תראי. אתה! בוא הנה! אתה יודע במקרה איפה נמצא שומר החזירים שלי? תחת העץ בגבעת הפרחים! לך ותביאי את שומר החזירים! תחת עץ! האנס, אתה מחזיק אותי בזרועותיך. מה חסר לך ביום שכזה? להתרחב! לאלץ אותה להודות בפני עם ועדה על מצבה ועל פשעיה. אבל לא שכחת אותה. ובכן, היום הוא בהחלט היום המתאים להתחיל בכך. היום הוא היום הכי פחות מתאים לשכוח אותה. כמה שהיא שקרה לי. היא לא שקרה לי. כל אחד מבעודך היה שם לב שהיא לא אחת משלנו. אם אי פעם התקוממה או התלוננה, האם אי פעם ראית אותה חולה? אם ככה הנסיכים, כיצד אתה מזהה נשים אמיתיות? לפי מידת הבגידה שלהן, הן בוגדות. היא בגדה בי. הזעקה הזאת שהעירה אותי בבוקר בו היא ברחה. בגדתי בך עם ברטרם. כל בוקר הזעקה הזאת עולה מהנהר, מהמעיינות, מהבארות. מדוע היא מתעקשת להכריז בכל מקום שהיא בגדה בי עם ברטרם? היה קונה, האנס. אנחנו בגדנו בה. איפה היא? הציידים והדייגים שלי מחפשים אחריה על השווא כבר 6 חודשים. לא הייתה יכולה להתרחק. מישהו מצא על סף דלת הכנסייה זר עשוי כוכבי ים ואלמוגים. רק היא הייתה יכולה להניח אותו שם. אל תהיה כל כך בטוח. הרפתקניות אינן מתבקשות. ברגע שמגלים אותן הן נעלמות. הגעתי בחיים בלוטו. מי דיבר? וואו, האנס! בשל טעותך אנחנו משלמים. מה פיתה אותך בילדה הזאת? מי אמר לך שנולדת על הרפתקאות? אתה צייפיות. אתה? לא. תמיד הלכת בדרך הבטוחה. האנושית. אני מעדתי בדרך. איבדת אותה. ושבת למצב. ולחורף ההוא. ואמרת לי שאתה עדיין נוהג. ואני ברחתי. אז שבת למצוא את הדרך. מעבר לכלולית ראיתי את עקבותיי. אלה לא היו עקבותיה של מי. אדוני, שומר החזירים. ולרי עשויי צבא. אני מדבר איתך על החזירים שלי. תחת עץ השיטה. סתום את הפה! הוא חירש. על גבעת הפרחים. שים ידך על פיו. הוא ממשיך לדבר. תפסיק גם אותו! אני לא תופס מה הם אומרים, הם מדברים. לכו! תביאו לי את שוטפת הכלים! שמעתם? נשמע מה אומרת שוטפת הכלים! אדוני. את תגיד את זה 4 פעמים וזה יהפוך לחרוז. תפסנו אותה. היא בידינו. עונדי נלכדה? בואי, בזמן שהיא שרה. זו היא? אתם בטוחים? פתוחים ומפותחים. שערה כיסה את פניה, אבל קולה היה נהדר. זאת היא המפלטת. השופטים באים איתה. איזה שופטים? השופטים איתנו בכנסייה בממלכה. אלה ששופטים את המקרים העל-טבעיים.
הם באו מבינגן כדי לשפוט איזה מכשפה. ולמה הם שופטים בטירה שלנו? בתי המשפט אינם פנויים? הם אומרים, עיוורת, שאת בת הגלים לשפוט תמיד על ראש גבעה. כן, ורחוק מהנהר. הרי הנס... האביר הוא התובע במשפט. הנס, אל תלך לפגוש את אונדין. אני לא הולך לפגוש את אונדין. אני הולך לפגוש בת גלים אחת. יצור לא אנושי, ללא כל אנושי, שאפילו לא יזהה אותי. עוד רגע אחד ויהיה אנושי. מעולה. אנחנו נמצאים בדיוק מעל ממלכת המים ומתחת לממלכת האוויר. הנחת הגבוהות האלה בדיוק נעצרה את תיבה לאחר הגבול. כאן נוח נאלץ לשפוט את המפלצות העליות שנכנסו לתיבה דרך האשנבים. בירותינו, אדוני! הגעתם בזמן. אין ספק שקל יותר לסוג בענייני כרמים של שני גלגלים מאשר בענייני גבולות בין אדם לבין רוחות. אין תחבולות בין יצורים אלה אינם משתמשים על מנת לשבש את החקירות שלנו, אדוני. נכון, לדוגמה אתמול, כששפטנו את זו שהתיימרה להיות המשרתת של הכומר. אתה טענת שהיא סלמנדרה. זרקנו אותה לאש כדי לבדוק אם זה נכון. היא נשרפה. זה מוכיח שהיא בת גלים. ועוד אתמול? פעם הוא עושה את זה. ועוד אתמול! ועוד אתמול! המוזגת שהגישה כוסות בירה רבות שהתמנו מעצמן. השלחנו אותה לתוך המים. כפותה לחוט ברזל והיא טבעה! זה מוכיח שהייתה סלמנדרה. אונדין בא איתכם? היות שאתה תובע, אבירי, חשוב לנו לדעת איזה עונש אתה תובע עבור הנאשמת. מה אני תובע? אני תובע מה שטובים המשרתים האלה, ומה שתובע הקהל הזה. משילות. אני תובע שתישמר למין האנושי הזכות לחיות לבד על האדמה הזאת. ביום חתונתי אני רוצה להיות בעולם ריק מיצורים אלה. ממצב רוחם, מזיווגיהם, מהטרור שמשליטים עלינו. לבדי עם ארוסתי, סוף סוף לבד. זוהי בקשה לא פשוטה. כמובן נראה לנו מוזר שהם מתענגים בכך שהם מתרחצים בגלים שלנו. כשאנחנו שוכבים עם הנשים שלנו, או המשרתות שלנו, כשאנחנו מכים את ילדינו. אבל זוהי עובדה. האם לא הייתה תקופה בה הם לא הציגו לה? תקופה! לפי מיטב ידיעתי היה היום. יום אחד בלבד. באותו יום הרגשתי שהעולם משוחרר מנוכחותם של יצורי התופת האלה. אבל זו גם הייתה הפעם הראשונה בחיים שלי שטעמתי את טעם הבדידות האנושית. הייתה ציפור בשמיים, ולא מתלווה אליה הכל עורב. נהר הסואב השתרע עד האלפים בלי שהשתקפה בו כל מבואת יצור על טבעי. חייל בודד רכב בדרך, בלי שירכב בצדו הרוכב בעל החרמש. זוגות יקרים יצאו לרקד בשדות, בלי שהשתרבב ביניהם שלישים, פרצוף של צלופח. זה היה הרגע היחיד בחיים שלי שהרגשתי שהשטני עזב את הארץ לאדם. אבל אם זה היה ממשיך ככה, אמיתי היקר, זה היה הסוף של הקריירה שלנו. אבל הם חזרו. כולם. הם חזרו כדי להתבונג בי. כיצד אני מנגב את דעתי? איך אני מקנח את האף בפחת משובצת? הנה הנאשמת. אין הקרום בין האצבעות, יש לה טבעת. הסירי אותה. לעולם לא. זאת טבעת נישואים. אני זקוק לה. אדוני. גם את השרשרת. המדליון הזה נושא תמונה שלי. השאר לי את השרשרת. אדוני, האם אני יכול לבקש ממך לתת לנו לנהל את הדיון? צודק או לא צודק? אתה מפר את ההליך. קודם כל, הליך דיון. זוהי. נכון, אבל איפה הדעה שדאג אותה? שיתקרב לכאן. זאתי, אני נשמע על זה, אדוני השופט. אנו מברכים אותך. מה היא עשתה? כבר 30 שנה שאני מרגיש שאני הולך לתפוס אותה. אבל הבוקר הייתי בטוח. אני אשאל אותך מה היא עשתה. חמור. רק נתתי לה ככה עם המשות כדי לטשטש אותה. חמור.
היא שותתת דם. אביר, ענה לשאלות. היא שחתה כשתפסת אותה? כן. היא יכולה להישאר מתחת למים 10 דקות. בנות גלים יכולות להישאר מתחת למים 10 דקות. 10 דקות, ספרתי. היא שרה? לא. היא נפחה. מין משהו בין אימום לנביחה. היא נפחה... בגדתי בך עם ברטרם! יצאת מדעתך? אתה מבין במביחות. בדרך כלל לא. אבל הנביחה הזאת דיברה. היא התנגדה. לא. כשמשכת אותה החוצה, היא הריחה כמו גופרית? לא. היא הריחה כמו ריח אורנים ועצות ים. זה לא אותו הדבר! ריח אורנים או עצות ים? כמו ריח אורנים וריח שמר... עזוב, אמיתי היקר. ריח שמר, בגדתי בך עם ברטרם! עכשיו גם הריחות מדברים אליך. בדרך כלל לא, אבל הריח הזה דיבר. היא התנגדה? לא, אמרתי לך כבר. אבל היא רדה. מין רד מוזר כזה. רד שאמר... בגדתי בך עם ברטרם! עזוב, אבירי. אין פלא שהוא השתגע. נשמה פשוטה לא עומדת בתופעות כאלה. אבל עדותו? עדות דייג מקצועי. מוכיחה לנו שמדובר במפלצת ימית. והיא אחת כזאת. אני נשבע שהיא אחת כזאת. זה פרס כפול אם תופסים אותה. כן, כן, תבוא לקבל אותה מחר. היידה. עצור! לאן אתה הולך? זה בסדר, אדוני. אני גם רופא. אני הולך לבדוק את הגוף של הילדה. אף איש לא יבדוק את אותי. אבירי, אמיתי הוא רופא משכמו ומעלה. שיבדוק אותה מרחוק, ובעין בלתי מזוינת. זה בלתי אפשרי! אין ניתן, לפחות שתתקרב אלינו, תוריד את הרשת ותפסק את הרגליים. אל תזוז יונדין. נעבור אם כך לדיונים. אתה מאשים אותה בעצם בזה שנכחותה בת גלית גרמה ל1,000 תקריות סביבך. אני? מעולם לא. אתה לא מאשים אותה בכך שהכניסה לביתך את המוזר, את העל-טבעי, את השטני. יונדין שטנית? מי אמר את הקשקוש הזה? אנחנו שואלים, אדוני. מה לא טבעי בשאלה? יונדין היא שטנית. מי אתה? תשתיקו אותו, הוא משקר. במשפט כזה מותר לקהל לדבר. יונדין היא שטנית. בת הגלים הזאת מתכחשת לך יותר. היא בגדה בהם. היה לה את הכוח, היה לה את הידע. אבל לא. היא העדיפה את העייפות, את ההצטננויות, את הטיגון בשומן. אתה מאשים אותה אם כן, אם הבנתי אותך נכון, בזה שהתכנסה בעורמה ובמראה האהוד והמחניף ביותר, בכדי לגנוב את סודות האדם. מה פתאום? הסודות שלכם? יונדין צוחקת עם הסודות שלכם. נכון, יש לבני האנוש אוצריות, אבל את יונדין תמיד עניינו החפצים הפשוטים ביותר. הכף שלו, השרפרף שלו. היא אהבה את האש בגלל השרדים והפחמים, את האוויר בגלל הצדדים שתולים בין שתי עצים. היא האישה הכי אנושית שהייתה אי פעם, בשל היותה אישה מבחירה. אם כך, הגענו ללב העניין. אתה מאשים אותה בזה שהיא הכניסה לביתך במקום אישה אוהבת. לא, אתה זכאי. יצור חסר רגישות, אנוכי, שמעניינים אותו רק הדברים הקטנים והבזויים ביותר של החיים. אתה מאשים אותה בזה שהיא לא אהבה אותך. יונדין לא אהבה אותי. מה אתה מקשקש? קצת קשה לעקוב אחריך. יונדין אהבה אותי. אהבה שכזו לא זכה איש. אתה כל כך בטוח בזה? תסתכל עליה. כשהיא שומעת אותך היא רועדת מפחד. מפחד? לך תראה את הפחד הזה בזכוכית המגדלת שלך. יונדין לא רועדת מפחד. היא רועדת מאהבה. אני מאשים את האישה הזאת, שהיא רועדת מאהבה אליי. אבל בדיוק, אם היא אהבה אותך, איך היא בגדה בך עם ברטרם? מאמין בי? יונדין, מה עם מחשבתך היחידה? אתה. כשישבת בראש שולחני ושתית מכוסך, מה שתית? אותך. מי האלוהים שלך? לאן כל זה מוביל אותנו, אדוני אביר? הרי באנו לשפוט כאן בת גלים מתחזה, לא את האהבה. זה בדיוק העניין. תעמידו למשפט את האהבה.
אני מאשים את האהבה חסרת המעשים, שהיא הדבר האווילי ביותר. זאת שאישה זו שאהבה אותי, ורק אותי, בגדה את ברטרם? אם היא אהבה אותך, איך לא לבגוד בך? עני לי. האם בגדתי ברטרם? כן. תשבי בפני השופטים. אני נשבעת שבגדתי בך עם ברטרם. את צועקת, שמעתי. מדברת אליי, עמדים. ובכן כרצונך? חקירתי תהיה קשה מזה שלך. איפה ברטרם? בבורגון, הוא מחכה לי שם. איפה בגדת בבעלך איתו? ביער. בבוקר? בערב? בצהריים. היה קר? היה חם? היה כפור. ברטרם אמר שהכרך משמר את אהבתנו. אני לא אשכח את המילים האלה. טוב יפה. הביאו את ברטרם. מהעימות תצוץ האמת. הוא לא נראה מזה 6 חודשים. הצדק האנושי לא הצליח לשים ידו עליו. זה סימן שהוא לא כזה חזק. הצדק האנושי. הנה הוא. ברטרם אהובי. אתה הוא הרוזן ברטרם? כן. האישה הזו טוענת שבגדה באביר איתך. אם היא טוענת כך, זה נכון. איפה זה היה? בחדרה. בוקר או ערב? בחצות. היה קר? היה חם? האש דלקה באח. אנדין אמרה שחם בקרב הגיהנום. לא ממציאים מילים כאלה. מצוין. הכל ברור עכשיו. מה ברור? אם התשובות שלנו לא תעמוד זה בגלל שאנחנו אהבנו בלי מעצורים. התשוקה לקחה מאיתנו את הזיכרון. בקשי ממנו שינשק אותך. הכיר זמנך. נשק אותי ברטרם. את רוצה? אני דורשת, נשק אותי. רגע. אם אני ארתה, זה יהיה בלתי רצוני, אל תתייחס. רגע. יכול להיות שאני אצעק, אבל זה העצבים שלי, זה מה שעבר עליי. יכול להיות שאני אתעלף. אם אני אתעלף, תוכל לנשק אותי איך שאתה רוצה. הגיע הזמן. הנה ההוכחות שלכם שופטים. עבורי ועבור האוויר, המשפט הסתיים. אם אני צועקת הנס כשברטרם נושק לי, האם זה מוכיח שלא בגדתי עם ברטרם? טוב, זכות הדיבור לבית המשפט. נדמה לי שתפקידנו כאן תם ונשלם. האישה הזאת אשמה בכך שהיא תתה אותך, בכך שעזבה את סביבתה הטבעית. אבל נדמה שהביאה לכאן רק טוב לב ואהבה. קצת יותר מדי אם תשאל אותי. נכריז את פסק דיננו. לא ברור לנו למה היא ניסתה לגרום לנו להאמין בקשר שלה עם ברטרם. לא נחקור בעניין זה. בהתחשב בצנעת הזוג ובהסתייגותך, העונש שלה יהיה כריתת ראש, ללא עדים. עד אז ילווה אותה התליין והאיש הזה. לא אנחנו מודים על עזרתו במשפט. היות שכל אורחי החתונה מחכים לנו בכנסייה, אדוני, מה דעתך שנצטרף אליהם ונביע את לכולנו? אדוני, שוטפת הכלים מגיעה. מי זאת? מי זאת המתקרבת אליי? רואה נסתרות. אין איש יודע. זאת שוטפת הכלים, קראת לה. היא כל כך יפה. יפה? הפוחלצית הזאת? היא כל כך יפה. היא כל כך יפה. היא כל כך יפה. הוא מטורף.
המסכן דורש זאת. כן, בגד בי. רציתי שתאמין שאני בגדתי בו ראשונה. אבל אל תשפוט את בני האדם בכלים של ילדי המים. לפעמים גברים בוגדניים אוהבים את נשותיהם. היא מסכנה. את כמעט אישה. עושה כל חומללה. השרם של בני האדם הוא למצוא על פני האדמה הזאת שכולה מכוסה ביופי. את הנקודה היחידה שבה נתקלים בבגידה ובשקר. להסתער עליה בכל הכוח. כמה שיותר סבלים, יותר מאושרים. אני מאושרת, אני היצור הכי מאושר. הוא עומד למות. תפיל אותו! מה אכפת לך? גם ככה נשארו לך רק כמה דקות של זיכרון אנושי. חוץ מזה את הרגת אותו. זוכרת את זוגות כלבי הים, שהיו חוצים את האוקיינוס בלב סערה, ללא שום מאמץ. ביום אחד, במפרץ קטן, נפצו על גב. ככה זה אצל בני אדם. לא את הארזים, הפושעים המפלצות, מנסים להכניע חוטבי העצים, שופטים, האביר הנודד, ואת הענף הקטן. נשארה לו שם. בראשו כבר מתנגנת מנגינת אלה הולכים למות. כשיקה מזמורים. זה טקס החתונה שלו. החתונה לא מעניינת אותו. הוא מתדרדר. זו דרכם של הגברים. להסתלק ברגע שנפגשים באמת, בפשטות, באוצר. נעשים משוגעים. נעשים הגיוניים. הם אינם מוותרים. הם אינם מוכנים להתחתן עם אלה שהם אינם אוהבים. משוגע. הוא אוהב אותך. קוראים לי הנס. איזה שם יפה. אונדין והנס. או הנס ואונדין. לא, קודם אונדין. אונדין יקרא שם הסיפור הזה. אני הופיע בסיפור כפתי גדול, טיפש כמו גבר. אני אהבתי את אונדין, כי היא רצתה בכך. ובגדתי כי הייתי מוכרח. אונדין! דורשים אותך. אתה נאהב לקרוא לי 3 פעמים. רק בפעם השלישית אני אשכח. מה אמרת? כשפתחת את הדלת בסערה ההיא. אמרתי כמה שהוא יפה. אונדין! אני אמרתי, תחשבי על זה מרחוק. אמרתי שאנחנו נזכור את הרגע הזה מאוחר יותר. הרגע שבו לא נשקת לי. מישהו קרא? הנס נותר למות. אונדין! מי זה הבחור היפה הזה? זה הנס. איזה שם יפה. למה הוא שוכב ככה? הוא מת. כמה חבל. הייתי יכולה כל כך לאהוב אותו.
נדבר אחרי. טוב, אז אני פשוט אגיד תודות. קודם כל תודה לקבוצה הזאת שביחד צללנו, שחינו, צפנו בעולם הזה של אונדין, שהיה מקסים ומרתק, ואני כל ערב נהנית ממנו מחדש. ותודה, ככה, כל דבר בעצם שקרה בהפקה, בהצגה, זה הם, והפעם אני אנסה לזכור את זה. אז זה מתחיל מהטקסט, עבודת טקסט מדהימה בעיבוד של אונדין, שזה אלה, סמדה. חוזרים גם כל התלבושות המרהיבות והאביזרים, אבל על זה הצטרפה אליהם ריי. המוזיקה המקורית שהולחנה, ואני מניחה ששמעתם אותה בקטנה ככה בהצגה, זה עדן. נכון? תודה לפיליפ על התאורה. למתן ולריסה וליונתן. שקצת שקעתם איתנו בעולם של אונדין.